היום לא נדבר על טייקונים, לא נדבר על המחאה החברתית מההיבט של המוחים, לא נדבר על חרדים ולא נדבר על פוליטיקאים. היום נדבר רק על דבר אחד, על מנכ"לים ועל מנכ"לים שהם טלנטים, וכמו שאנחנו יודעים, רוב המנכ"לים חושבים שהם טלנטים. דוקטור איתי שילוני, יועץ ארגוני, אסטרטגי ומרצה בבית הספר למנהל עסקים במרכז הבין-תחומי. איתי, שלום לך. אני רוצה להיות נאמן לפתיחה שלך ולא לדבר על טייקונים ולא לדבר על מחאה חברתית ולא לדבר על... זה היה בכאילו. אבל זה היה בכאילו. כן. בסך הכל זה אתה. נכון, וזה אתה. כן, בדיוק. כן. תראה, בוא נסכים שכדי להיות מנהל של ארגון גדול, אתה צריך להיות נרקסיסט במידה. אתה צריך להאמין שקבוצה גדולה של אנשים צריכה להקשיב למה שאתה אומר ולעשות מה שאתה חושב ולעמוד בתוכניות שלך וכן הלאה. עכשיו, עם הזמן, הסטינג הזה שאתה חי בו, הוא מתגמל כלכלית, הוא מתגמל נרקסיסטית, כי יש קבוצה של אנשים שמחייכים אליך באהבה, צוחקים מהבדיחות שלך, נהנים מכל מיני גחמות שבעיניך מפסיקות להיות גחמות אלה דרישות. אתה יודע, אני פעם נתתי הרצאה לפני הרבה שנים למג"דים בצבא. ואמרתי שהמג"ד והסמג"ד, כשהם נוסעים ביחד בג'יפ, אז המג"ד יכול להגיד לסמג"ד, אכפת לך שרגע נעשה סיבוב וניכנס לבית של אמא שלי, אני צריך להשאיר לה משהו, והסמג"ד אומר, ברור, אין שום בעיה. הפוך זה לא יכול לקרות. מה שקורה כמובן זה שכאשר משהו מפריע בתהליך הזה, בבת אחת יש פיצוץ בבועה הזו, הקהל מתרחק ממך, או לפחות יושב על הגדר לראות מה יעלה בגורלך, לאן זה ילך, ואנשים שזה קורה להם מוצאים את עצמם בבדידות גדולה מאוד. כן, עכשיו תגיד לי, הדברים האלה נכונים תמיד, מאז שחר ההיסטוריה, מה שסיפרת פה. השאלה היא, האם העיתוי שבה אנחנו מדברים על זה היום, הוא בגלל שהדברים האלה עכשיו הרבה יותר רלוונטיים, כי הרבה מנהלים, קו נטוי, טלנטים, מצאו את עצמם בזמן האחרון בסיטואציות האלה, או ש... אני חושב שבמידה מסוימת חל שינוי בפירמידה ההיררכית שממנה ארגונים בנויים. לדוגמה, מנכ"ל בכיר של ארגון גדול שאני עובד איתו, נתקל באיזושהי בעיה של עובד שהתלונן בתוך מערכת התקשורת הפנים-ארגונית, באינטרנט הפנים-ארגוני, על איזושהי תופעה באחד הסניפים, וההתעסקות באיש הזה, ובמהומה שהוא עלול לחולל, ולמי הוא כתב, ומה עלולים להיות ההשלכות של זה, ואז בייעוץ המשפטי של מה קורה אם אנחנו רוצים לפטר אותו וכן הלאה, היא מעל ומעבר למה שאני זוכר בעבר. באיזשהו מקום, לרגעים ספורים, אותו אדם אלמוני יחסית מסניף מסוים בארגון הפך להיות יו"ר הדירקטוריון של אותו מנכ"ל. ביחסי הכוחות, אם היית מצלם את זה בווידאו נטול תוכן, לא היית יודע מי מנהל את מי. וזה לא היה נכון ללפני שנה? וזה לא היה נכון ללפני שנה. ואם כן, זה היה נפטר אתה יודע, פשוט תחסלו אותו ודי, אם אני לוקח את זה לקיצון. מנכ"לים מבינים כוח, כי הם אנשים, הם או הן, אנשים שעוסקים בכוח כל רגע ורגע. והם מזהים איפה יש שינוי במוקדי הכוח, וזה גם מפחיד וגם קצת מלחיץ. והאם לדעתך, ויש לך הרבה מאוד שיחות עם הרבה מנהלים, לקוחות שלך ואחרים, האם הם חושבים שהכוח הזה שניתן לצרכנים, לציבור היותר רחב שהם לא הכירו, האם הם מזהים את זה כטרנד, כפד, כדבר שזה, או שהם אומרים, זהו, יש שחקן נוסף פה בשולחן? תראה, כתבתי במקום אחר על השעות הראשונות של המחאה במצרים. ומה שהיה שם כנראה, זה שבאו אנשים למובארק. כתבת בעיתון מצרי. כן, בעיתון מצרי, שבו אני כותב מעת לעת. כל מה שהוא לא דה-מרקר הוא עיתון מצרי. בהחלט. וניסיתי לתאר שם את השעות הראשונות בלשכה של מובארק. אתה יודע, הוא יושב בלשכה, באים אליו יועצים ככה בחיל ורעדה, ואומרים לו, יש איזה משהו בפייסבוק. אז הוא אומר להם, שו פייסבוק?
מה זה פייסבוק? הוא אומר לו, זה מה שהנכדים משחקים. הוא אומר, ומי מנהל את הפייסבוק הזה? תביאו לי את המנהל. אז הוא אומר לו, אתה. הוא אומר, אז תסגרו את הדבר הזה. תסגרו את זה. וככה על הטוויטר, ואחר כך על 10 המפגינים הראשונים בכיכר תחריר. זאת אומרת, התגובה שלו, כשהיא מדומיינת, הייתה גם תגובה שאני נתקלתי בה ממנהלים בכירים במשק. ואני חושב שהתובנה שמדובר פה בעוצמה אמיתית, אם בכלל, אני מרשה לעצמי לומר, היא יותר אנקדוטית מאשר תהליכית. שזה לא באמת, שהצלחנו לסובב את זה, שטרכטנברג זה בסך הכל ספין, אם אני לוקח את זה לקיצון, שהמחאה, אתה יודע, זה לא... הפירמידה לא באמת התהפכה, ויש איזו צפירת הרגעה זמנית לפחות, ככה אני מרגיש. אבל היו רגעים די מפחידים בתוך התהליך. כן, ומה אתה אומר ללקוחות שלך? האם אנחנו בצפירת אזהרה זמנית? האם אנחנו או שאתה אומר להם, חברים, זהו, משהו השתנה? אני חושב שהשאלה היא בעיקר שאלה של יחסי כוחות. זאת אומרת, כל עוד יש תחושה שיש לציבור הזה או לערכים האלה איזשהו כוח, זה בתוך המשוואה. אני חושב שכשמרגישים שאפשר לנצח את זה, ואפילו אם זו תחושה זמנית, זה יוצא מחוץ למשוואה. כן, ומזהים את זה כבעיה תקשורתית של יחסי ציבור, או משהו הרבה יותר בסיסי, שהלקוחות שלהם הפכו לחיות אחרות. יש לך בכלל יכולות לשנות את התרבות הארגונית בחברה, מהמנכ"ל ועד אחרון העובדים, ולהיערך לעולם חדש כזה, אם אמנם הוא מתרחש? התשובה לדעתי היא כן. זו בהרבה ארגונים שאלה של מנהיגות. ישנם מנהיגים של ארגונים שידעו לזהות את הטרנד, או ידעו לזהות שינוי, לפני שהוא פגע בארגון באופן משמעותי. וישנם ארגונים שחוללו שינוי, מארגון שהיה מונופול, לארגון שלמד לשחק באופן יותר אחראי בתוך משחק של תחרות, מארגון שהיה אנדרדוג, לארגון שלמד להוביל. אלה תהליכים מוכרים, ולשמחתנו ולצערנו המדע הניהולי די מפוצח. לפני כמה זמן נכנסה לביתי איזו גברת מתרגשת, וששאלתי אותה לסיבת התרגשותה, היא סיפרה שהם בארגון הגדול שבו הם עובדים, הם עושים פרויקט לאובמה. והם עובדים יום ולילה וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו שאני ציניקן מטבעי כשאני שומע כאלה דברים, אז אני שאלתי לפשר הדבר, והיא אומרת, זה הולך ככה. יש מצגת שבאירוע בדבוס אובמה יעבור ליד איזשהו מסך, ויש תחרות מכל צוותי הפיתוח בעולם, על איזה צוות בסוף ישים את המצגת שלו על אותו מסך שאובמה יעבור. עכשיו, ארגון יודע לעשות שעשרות אלפי אנשים בכל העולם יאמינו שאובמה הולך לראות את הדבר הזה. שאובמה הולך לראות את הדבר הזה, וארגונים, המדע הניהולי פיצח את איך עושים שארגון היה ככה וככה. כן, אובמה ביטל, הוא לא הגיע. הוא ביטל. עכשיו, אחת הדוגמאות שנתתי לחלק מהלקוחות שלי בתקופת המשבר, זה שינוי שעשו במייקרוסופט, שנלחמה תקופה ארוכה בהיותה מונופול, באיזשהו שלב עשו שינוי בתפיסת העולם, עברו מתפיסה מונופולית, להיאבק בהיותה מונופול בכל מיני בתי משפט ברחבי העולם, לחברה שתורמת תרומות אדירות למסכנים ברחבי העולם כולו. הרחיקו את ביל גייטס מפוזיציה ניהולית, ומה אנחנו יודעים היום על ביל גייטס, שהוא ולינדה פותרים את בעיות המלאריה באפריקה. וכל זה קרה תוך פרק זמן מאוד קצר. זאת אומרת, התהליכים האלו הם אפשריים. אם הזכרת את ביל גייטס וטלנטים ומנהלים, אמנם לא מנהל, אלא גם בעל המניות העיקרי בחברה, אבל הוא עשה דבר שרוב המנהלים ובעלי המניות לא משכילים לעשות. הוא עשה אקזיט מאוד חכם. הוא הולך לעולם המלאריה, ושם עושה באמת דברים חדשניים, ובאמת עכשיו שהגיעו אפל וגוגל ואמזון, והם הכוכבים, וכן הלאה, הוא כבר לא שם. רוב המנהלים והיזמים לא מצליחים לעשות את זה, נכון? לא, רוב היזמים והמנהלים, משילוב של חווייתם העוצמתית, בשילוב הלהקה שמקיפה אותם,
לא מאמינים שמשהו רע יכול לקרות להם. אתה פוגש מנהלים, אגב, שמקיפים את עצמם בחבורה שלא אומרת להם כל הזמן, אתה מצוין וטוב, אלא חבורה שכל הזמן אומרת להם, אתה עוד רגע נופל, אנחנו עוד נופלים, ושהם חיים בפרנויה מוחלטת שהפוכה ממה שתיארת. יש גם כאלה שאתה רואה? אני מאמין שלכל אדם בכיר יש לפחות אדם אחד כזה במעגל שמקיף אותו, שאו נבחר בשל היכולת שלו לדבר באופן הזה, או צמח לתוך המקום הזה. השאלה היא, ברגעי הקצה האלו, איזה כוח יש לו לומר את דברו. זאת אומרת, היכולת באמת לנבא מה ייגמר בכיכר תחריר, היא באמת לא פשוטה. כן, בוא לא נתבלבל, אף אחד לא ראה את כיכר תחריר, וזה יכול להיגמר גם אחרת. בדיוק. צריך איתי לעשות הבחנה בין חברות שפועלות בשוק מקומי עם עמדות מאוד חזקות, שלא לומר מונופוליסטיות, או כן לומר מונופוליסטיות, לבין חברות שמתמודדות בשווקים מאוד תחרותיים, חברות יצואניות, או עסקים קטנים שנאלצים להתמודד מול הענקים. אתה מכיר את הילד עם הפרחים שעומד עם הדלי בצומת ביום שישי כשנהיה 5 כזה, אתה יודע. ויש לו איקס פרחים בדלי. הוא משנה טקטיקות המכירה שלו ברגע, אתה יודע. הוא יכול לדפוק לך על החלון ולהיות אגרסיבי. הוא יכול להיות מסכן. יכול להיות מסכן. תקשיבי, אם אני לא מוכר את הפרחים האלה, אבא שלי מביא לי סתירה, חבל על הזמן. זאת אומרת, הוא מבין ביזנס, הוא מבין שינוי בתנועה העסקית שלו. הוא לא יושב שם עם הפרחים ואומר, תשמע, אני היחיד בצומת, תקנה, לא תקנה. כן. עסקים קטנים וגם בינוניים הרבה יותר אדפטביליים. אני חושב שעסקים שפועלים מול שווקים מסודרים בארצות הברית, מערב אירופה, למרות כל הביקורת שלנו על האמריקאים, יש להם יותר כלים לחשיבה אסטרטגית מתוכננת. הם פחות סומכים על היכולת לאלתר ברגע האחרון עם חוט ברזל, מה שמאוד מאפיין את מה שאני קורא היוהרה היהודו-ישראלית. זאת אומרת שהשילוב של היוהרה היהודית עם ה-so called the genius הישראלי שיודע לחבר בחוט ברזל, בעיניי זה השילוב הכי בעייתי במצבים האלו. כן. תאמר לי שהלקוחות שלך מדברים איתך, או שלא מדברים איתך, תספר לנו על הקיץ הקרוב. על מה הם מדברים? אני לא רואה דאגה גדולה. אין הבדל בעיניי בין יוהרה לפרנויה. כן. גם היהירות וגם הפרנויה צובעים את העולם בשחור ולבן. כן. ולכן השאלה היא בעיניי במצבים האלו, אם להשתמש בביטוי סמי-פסיכולוגי, היא שאלה של מודעות עסקית. כי אם אתה הפכת מיהיר לפני הקיץ הקודם לפרנואיד לקראת הקיץ הנוכחי, כאילו לא עשית שום דבר. כי הפרנויה משתקת את הארגון ולא מאפשרת לו לבצע תהליכים שהם רלוונטיים מבחינה עסקית. לדוגמה, יכול להיות שארגון צריך או יכול להעלות מחירים גם עכשיו לקראת הקיץ. אז ארגון פרנואיד יהיה משותק במקרה הזה, וזה גם זו לא תגובה עסקית ראויה. כן. אז אתה מייעץ להם להעלות מחירים? אתה יודע, רק אם דה מרקר היה הלקוח, הייתי נותן את העצה הזו. כן, תאמר לי. עקב עליית מחירי הנייר. עקב עליית מחירי הנייר. לא חלילה בגלל בעלי המניות. לצערנו, אצלנו השווקים הם מאוד תחרותיים, ויש חינמונים ויש אינטרנט, אז אנחנו לא כל כך קובעים את המחירים באמת. שאלה לסיום. אני חושב שזה היה גראוצ'ו מרקס שאמר פעם שהייתי אני, הייתי עשיר, ובואו אני אגיד לכם, עשיר יותר טוב. אז זה בעצם השאלה שאני רוצה להגיד לך. בסופו של דבר, עדיף להיות מנכ"ל, נכון? עדיף להיות מנכ"ל עשיר ובריא. כן. ברור שעדיף להיות מנכ"ל. בתפקיד מנכ"ל בארגונים גדולים, עם כל הלחץ והסטרס, יש הרבה מאוד עניין וסיפוק, ואנשים שהולכים למשרות האלו, הם מכוונים את עצמם לתפקידים ניהוליים בכירים, אלה הם אתגרים מאוד מעניינים. וגם בדיעבד, אחרי שהם מסיימים את תפקידם, אתה לא רואה אצלהם חרטה. אני חושב שמנהלים מקצועיים שמבצעים את התהליכים האלו, מסתכלים לאחור, וגם אם עשו טעויות, הם יודעים שהם ביצעו תהליך נכון.
בארגונים גדולים שאיתם אני עובד ואליהם אתה מדי פעם רומז בדבריך, אני יכול להעיד שאלה היו התהליכים. אני חושב שבארגונים שהיוהרה שולטת בהם, או הפרנויה שולטת בהם, וישנן שליפות ופנטזיות של נדביק את זה באמצעות מסטיק, שלצערי זה די רווח בתרבות הישראלית, הם צריכים להסתכל אחורה ולומר, חבל שלא עשינו את זה בצורה יותר מסודרת. דוקטור איתי שילוני, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה לך.